שלום לכם, רבא חביז'ו, רבא חגוגו, שלום לכולם, קוראים לי איגור, אני בעלים של מועדון חברים בדרום תל אביב. דוד בן גוריון אמר פעם שישראל תהיה כמו כל המדינות כשיהיו לה הגנבים שלה והזונות שלה. אני עליתי מגרוזיה כדי להשתתף בחלום הזה. אתם רוצים לדעת איך? תבואו לראות אותי בסרט חומר למחשבה שיעלה בבתי הקולנוע ביום חמישי הקרוב ב-27 לנובמבר. להתראות בקולנוע.